אפקה הירוקה. באפקה הירוקה עתיד לקום מתחם היוקרה המוביל של צפון תל אביב. מתחם שיציע הקפדה בלתי מתפשרת על ערכי תכנון ירוקים מהמתקדמים ביותר שנראו כאן. בעצם, אפקה הירוקה תהיה מתחם היוקרה הירוק הראשון בישראל. אפקה הירוקה אינה מציעה רק חדשנות ירוקה, אלא מהווה הזדמנות נדל"נית נדירה, שערך ההשקעה בה גדול באופן משמעותי ממחירה. שכונת אפקה הירוקה תקום על פניו של מתחם עצום של כ-2,100 דונם, על פי הטבע של האזור. כמחציתו של השטח הזה מוקדש לשטחים ירוקים, שבילים, דרכי גישה ומבני ציבור, ומחציתו האחרת לבנייה יוקרתית. לא נותר אלא לדמיין שטח בלתי נתפס שימלא את העיניים בירוק שקט ואת הלב בשלווה. בסיסו של כל פרויקט נדל"ני הוא מיקום, והמיקום של אפקה הירוקה הוא משובח מכל זווית שתבחנו אותו. המתחם שוכן מצפון לשכונה המבוקשת אפקה, עם נגישות מושלמת לצירי התנועה המרכזיים. כביש חוצה שומרון מספר 5 לכיוון מזרח שמוביל אל צומת הכפר הירוק, פתח תקווה, הוד השרון, כפר סבא, ולכביש 6. דרך נמיר לכיוון צפון שמובילה אל אזור התעשייה הרצליה פיתוח, כפר שמריהו. איילון דרום שמוביל אל לב העיר תל אביב, הבורסה מרכז העסקים, מגדלי עזריאלי, ירושלים, בצמוד לשכונות היוקרתיות של צפון תל אביב, רמת אביב ג', תל ברוך, נווה אביבים, מגדלי נאמן, סיין סן. מרחק הליכה אל קמפוס אוניברסיטת תל אביב, בית התפוצות, ובקרבת הים. מתוכננת רכבת פרברים שתסיע לכיוון מזרח, ותחנה של רכבת ישראל בקרבת המתחם, שיהפכו אותו לאחד האזורים האטרקטיביים והנגישים בישראל. הרכבות יאפשרו לתושבים ליהנות מתחבורה ירוקה, ומהפחתה משמעותית ביותר של זיהום אוויר. מגוון רחב של בתי ספר ומסגרות חינוכיות שונות. מרכזי קניות גדולים, קטנים ושכונתיים. כמו גם מרכזי עסקים יהיו ממוקמים בתוך המתחם עצמו. וכך, אל היוקרה הפסטורלית תצטרף גם נוחות מפנקת. משקי בית שיוכלו להסתפק בקלות ברכב אחד בלבד. התושבים הרבים שיעבדו במתחם עצמו יוכלו לשכוח מהפקקים ולזכות באיכות חיים חדשה, ולהשתמש בזמן הפנוי להליכת ערב או לספורט. המשפחות במתחם יוכלו לנסוע לכל מקום בשבילי האופניים. וכשחוף הים נמצא במרחק של 10 דקות צעידה, אפשר בהחלט לקחת בחשבון אפשרות של טבילה מרעננת לפני יום העבודה. לא לחינם מגדירים מומחי נדל"ן את אפקה הירוקה כאחד ממתחמי המגורים והעסקים היוקרתיים שהיו ויהיו אי פעם בישראל. ממש בימים אלה עורך משרד האדריכלים הידוע פירסט מזור תכנון מפורט של המתחם כולו. זהו מתחם יחיד במינו, משתייך במשותף לשתי ערים, תל אביב ורמת השרון, כשבין השטח המוניציפלי של עיר אחת לרעותה, מפריט פארק מטרופוליני אדיר מימדים. אפקה הירוקה היא מתחם שאושרו בו זכויות בנייה של עד 12,000 יחידות מגורים ועד 700,000 מטר רבוע לתעסוקה. חלון ההזדמנויות מציע לרכוש חלקה באפקה הירוקה בדקה ה-90, לפני שהמחיר ישתווה לערך העצום של הקרקע. בבסיסה של ההצעה לרכישת חלקה במתחם. עומד חישוב כלכלי פשוט. כל בעל החלקה אינו צריך לשאת בנטל של המרכיבים הכבדים ביותר, מבחינה כספית עבור כל יזם. רשימת מרכיבי החיסכון העיקריים היא עליית ערך הקרקע כ-900,000 שקלים. הרווח היזמי ו/או הקבלני הרב כ10% שהם כ-300,000 שקלים. מס הרכישה הגבוה כ-60,000 שקלים. המע"מ של הנכס הסופי כ-300,000 שקלים, והרשימה עוד ארוכה. החיסכון הסופי הוא יותר מ1.5 מיליון שקלים. כל חלקה היא זכות לדירה. על מנת להבין את הערך הרב ברכישת חלקה באפקה הירוקה, יש להבין מהי זכות לדירה. לצורך הסבר העסקה, ניקח דוגמה פשוטה מבנייה צמודת קרקע. על פי טבע מסוימת, לכל חלקה מסוימת אפשר לבנות וילה. המשמעות של אפשרות של כל בעל חלקה לבנות וילה היא זכות לבנות וילה. זכות לבניית וילה אינה וילה בנויה. על כל בעל חלקה לזכור אדריכל שיתכנן ויעצב את הווילה, לשלם אגרות בנייה והיטלים לוועדה המקומית, לקבל היתר בנייה מהוועדה המקומית ולבנות את הווילה.
בבנייה צמודת קרקע לא משתמשים במונח זכות לווילה, מכיוון שעל חלקה מסוימת אין זכויות אחרות, מלבד בעל החלקה המסוים. בשונה מהדוגמה, באפקה הירוקה הבנייה היא בנייה רוויה. לאחר תסריטי חלוקה למגרשים, מספר בעלי חלקות יהיו תחת מגרש מסוים. במגרש מסוים יהיו בעלי חלקות עם זכויות שונות. למשל, אחד מבעלי הזכויות תהיה לו זכות לשתי דירות, ואחר לדירה אחת. בדומה לדוגמה, באפקה הירוקה, כל בעלי החלקות שיהיו במגרש מסוים, יזכרו משרד אדריכלים שיתכנן ויעצב את הבניין היוקרתי שלהם, ישלמו אגרות והיטלים לוועדה המקומית, יקבלו היתר בנייה ויבנו באמצעות קבלן את הבניין. כמה עולות כל העלויות הנוספות לבניית הבניין מעבר לעלות החלקה? העלויות הנוספות לבנייה של דירת יוקרה כזו יהיו כ$140,000. דירה כזו, בקומות הראשונות של בניין יוקרה, עולה לקנות היום בשוק כ$2,800,000. דירה כזו, בקומות הגבוהות, יכולה לעבור $3,200,000. העסקה המצוינת פירות כבר בטווח של כ3 שנים. ההזדמנות כבר כאן. כל בעל חלקה במתחם אפקה הירוקה יכול להפוך בקרוב לבעל נכס לעשירים בלבד. הזמן כבר רץ, עוד רגע קט וזאת תהיה שכונה שרק עשירים יוכלו לבחור בה.